ביום כיפור שנת 1930, משה סגל בן ה-26 תקע בשופר בכותל בסוף תפילת נעילה. על פי החוק הבריטי בארץ ישראל, נאסר על היהודים לתקוע בשופר בכותל המערבי. מיד לאחר מכן נעצר סגל בעודו צם. ב-18 השנים הבאות נשמע קולו של השופר בכותל בכל יום כיפור. השופרות הוברחו לרחבת הכותל בידי בני נוער אמיצים שתקעו בהם בהתרסה בסוף הצום. כשהם נשאלו מה גרם להם להסכים למשימה כזאת, תשובתם הייתה ברורה ונחרצת. אנחנו נשבענו להקריב את חיינו לתקומת העם היהודי. טוב, ברוכים הבאים, וברוכים הבאים אתם. משה קיראון קרבני, בן 86, יעקב סיקה אהרוני, בן 97, קצת עליכם שמענו וראינו בסרט, שניכם תקעתם בשופר, אז בימי הבריטים, נעצרתם, לחמתם, אתם כאן איתנו הערב, כל השופר נמשך, אבל ברוך השם באווירה אחרת, במצב אחר, איתכם חייל צהל ונער תושב הרובע היהודי, תודה רבה לארבעתכם, תודה. זוהי השנה ה-11 של פרס מוסקוביץ', אנחנו בעצם משיקים את העשור השני של הפרס הזה, שהפך באמת למסורת. במלאת 70 שנה למדינת ישראל לא באמת הייתה התלבטות לוועדת הפרס ולמשפחת מוסקוביץ' היקרה, וההחלטה הייתה ברורה, השנה מתמקדים בדור תש"ח. כך התחלנו וכך נשתדל להמשיך לאורך הערב הזה. דור תש"ח מודה ומצדיע לדור המייסדים, דור תש"ח, לא רק בשבילם אלא גם בשבילנו. אנחנו רוצים הערב הזה לזכור שאנחנו עומדים על כתפי ענקים, לזכור, להודות ולהלל. סגנית שר החוץ ציפי חוטובלי, בבקשה. אני רוצה לברך אתכם על הבחירה לבחור בדור תש"ח כמי שמסמל את מי שאנחנו, דור הצעירים, צריכים להכיר לו תודה בשנת ה-70. מדינת ישראל היא נס אדיר. אין אח ורע לסיפור הישראלי בכל מדינות העולם. שימו חי, אני עוד חי, ושתי עיניי עוד ניסעות לאור. רבים חוכי, אך גם פרחי, ולפניי שנים רבות מספור. אני שואל ומתפלל, טוב שלא עבדה עוד התקווה. עובר מזמור, מדור לדור, כמה היה מאז ועד עולם. אני שואל ומתפלל, טוב שלא עבדה עוד התקווה. חי, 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 כן אני עוד חי, זה השיר שסבא שר אתמול לאבא, והיום אני עוד חי, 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 עם ישראל חי, זה השיר שסבא שר אתמול לאבא, והיום אני הומים ימי. לכל אחד מכם מורשת, סיפורים, ערכים, מימי הקרבות,
שתנצרו לנצח. 70 שנים חלפו מאז, ואנחנו רוצים שהדור הצעיר, תלמידי כיתות ו' עד ח' שהגיעו אלינו הערב מחברון עיר האבות, יעניקו תעודת הוקרה לכל לוחמי תש"ח שבקהל. בבקשה. ילדי חברון, ילדות חברון, לוחמי תש"ח, תודה רבה לכם. זה קורה, הענקת פרס מוסקוביץ' תשע"ח מתקרבת. בסרטון הבא נזכור רק שני קרבות מרכזיים בתש"ח, גוש עציון והקסטל, לקראת הענקת פרס עוז ציון לאחד הלוחמים שנמצא איתנו כאן בקהל. הקסטל, כפר שהיה בעמדה מאוד אסטרטגית, ראה את הדרך, והם ראו ששיירה נכנסת לשער הגיא, היו מדווחים, ואז היו תוקפים את השיירות. ואז הגיע תור המשוריינים המהוללים. מה בועד לנצר זכור נא את שמותינו שיירות. אחרי ארבעה לילות של קרבות נוראים, בשעה 4, משהו לפנות בוקר, הגענו והתחלנו להתמקם מסביב לכפר, מול בית מחסיר. ברגע שנודע להם שהיהודים תפסו עמדות מסביב לכפר, הם התחילו לתקוף אותם. במשלט היינו סדר גודל של 20 חבר'ה. 100 ערבים היו מסתערים עלינו כל שעה, וללא הצלחה, היינו עודפים אותם. אני שכבתי מאחורי, בעמדה הקדמית ביותר, מאחורי סלע. היה לי מקלע, שפנדו, מקלע גרמני, ופתאום אני רואה את הסמל הערבי הזה מולי, ממש. אני מנסה לראות, והיה לי מעצור במקלע. והוא הרביץ צרור לכיוון שלי, מברן, הוא הלך עם ברן על המותן, וחטפתי צרור ביד, ביד ימין, צעקתי, חבר'ה, אני נפצעתי, תנו לי חיפוי, אני רוצה לסגת אחורה. אחרי איזה שעה אמרתי, אם אני לא יורד למטה ומגיע לאיזושהי תאגד לקבל עזרה, אני נגמר פה. אמרתי, אני ארד, תקשרו לי את היד, קשרו לי את היד לכפיר. לקחתי סטן וירדתי תוך כדי יריות מסביב וקרבות במדרגות מבית מחסיר עד הכביש. כעבור חצי שעה אני רואה מגיע אמבולנס, ומיד התחילו לפנות אותי לאבו גוש. יוסף יוסקה לוטנברג, אנחנו מזמינים אותך אל הבמה ומזמינים להענקת הפרס את הגברת צ'רנה מוסקוביץ' היקרה, המנוע מאחורי כל מה שאתם רואים כאן הערב ועוד הרבה יותר. יחד איתה חבר ועדת הפרס היקר, קיבל בעבר את עיטור הגבורה, עיטור המופת, אביגדור קהלני, בבקשה. דיברנו על גוש עציון ועל הקסטל שעוטפים את ירושלים, עכשיו אל ירושלים עצמה. מתוך הרבה זירות לחימה והרבה חזיתות בחרנו להתמקד בערב. הייתי לוקח את הלואיז גן, רצתי לעמדה, יריתי כמה צרורות, עמדה אחרת הזעיקה אותנו, רצתי גם לשם, הריתי כמה צרורות. בצורה כזאת חשבו הערבים שיש לנו בכל עמדה מקלע. הלוחמים שלנו בהתחלה ממש סירבו לדבר על כניעה. הם התכוננו, אנחנו נלחמים פה עד הכדור האחרון. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו
מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם. אנחנו רוצים להעניק זר פרחים לאנשי מג"ב. נמצא איתנו כאן איתי קרחי, מפקד פלוגה ביחידת שחר מג"ב ירושלים, רותי ליברמן היקרה, מנהלת ועדת הפרס, ואביגדור קהלני היקר, מעניקים לך בשמנו את הזר הזה עם הרבה תודה. כן, כן, מיכל למז בכיתה, שלמדנו לדקלם על חומותייך, ירושלים, הפקדתי שומרים, שיום יגיע ואחד מהם, שיום יגיע ואחד מהם, שיום יגיע ואחד מהם. שבחי ירושלים את אדונה, הללי אלוהיך ציון. מי שהלפיד עובר אליו במרוץ השליחים הזה, הוא יקבל את פרס עוז ציון גם על מעשיו, אבל שוב, גם כנציג של גיבורים רבים, הוא אביחי יעקב. בואו נלמד ביחד למה הוועדה בחרה בו. בבקשה. עיטור העוז מוענק לסמל ראשון אביחי יעקב. השעה 4:30 לפנות בוקר, פלוגה ג' מגיעה לנקודת הפיצול ומתחלקת לשלושה בתים. הבית הראשון פתוח, הבית השני והשלישי נעולים. אביחי יוצא ראשון, התמחות שלו לאגוף. בעצם אחרי האיגוף הוא נתקל בעוד חומה שלא ראינו אותה קודם, לא ידענו שהיא קיימת. הוא מיד נופל פצוע. השעה 5:00 כשהממם מרחביה נופל, מהרגע הזה יהפוך מטע הזיתים הזה לשדה קטל. חיילי גולני ייתקו בעמדת נחיתות, כלואים בין שתי חומות ומוקפים בלוחמי חיזבאללה שצולפים בהם מלמעלה. כמעט כל מי שייכנס למטע הזה ייפגע, והקרב הזה יימשך קרוב ל-11 שעות. רי קליין, הסמגד, עולה בקשר הפלוגתי, והוא אומר לעמיחי, עמיחי, אני כבר מגיע. עמיחי שוכב שם פצוע עם הלוחמים שלו, ליד החומה הקדמית. הם פורסים את האלונקה ושמים את עמיחי על האלונקה. רואי מרים את האלונקה מאחורה והקשה שלו מקדימה. ואיך שמגיעים ככה לחצי גובה של האלונקה, בעצם המחבלים שנמצאים מאחורי החומה, זורקים רימון. והרימון נופל עד רואי. ובקריאת שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. רואי עוזב את האלונקה ומשליך את עצמו על הרימון. הרימון מתפוצץ, רואי נפצע אנוש. ומאותו שלב, פשוט עובר לאוטומט. אתה לא חושב על כלום. מה שמעניין אותך זה המטרה. והמטרה היא להחזיר את כולם, אבל את כולם, לבית, לאמא שלהם. גם אם זה יעלה בחיים שלך עצמך. כך נכנס אביחי יותר מ8 פעמים אל השטח, שהיה נתון תחת אש כבדה כל הזמן. ועם חיילים נוספים, תוך כדי לחימה, חילץ את מפקדיו וחבריו הפצועים בזה אחר זה. אביחי יעקב. יעניקו לך את הפרס, אביחי, הגברת מוסקוביץ', יחד עם יוסקה לוטנברג. מה שחשנו והרגשנו ואמרנו וראינו ושמענו, אנחנו הולכים לשיר. ולא סתם, מי שעומד להרים אותנו מעולם הדיבור לעולם הניגון הוא אברהם פריד. בבקשה.
אמר אמר הקדוש ברוך הוא אמר אמר הקדוש ברוך הוא אמר אמר הקדוש ברוך הוא לא יבואי לא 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 עד שאובוי ביחד אוי מוסקוביץ' מוסקוביץ' הגיבורים ירושלים והוא חולם כי נעליים הוא תופל מנהלרים ינבו רגליה מבשר על גביו אותן יביא אליהו הנביא ירושלים של זהב ושל נחושת ושל הלא לכם שירייך אני כינו חזק חזק וניס חזק ירושלים חזק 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 ביחד ביאסקו יאי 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 חזק ביחד ביאסקו יאי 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 ירושלים השינינו השם אלוהו השם אלוהו בנושמו חדש יומנו יומנו איי כקדר השינינו השם אלוהו בנושמו